ערב טוב לכולם, אנחנו בסייעתא דשמיא פרשת בעלותך. הרבה דברים יפים יש לנו פה על הפרשה. רק לפני זה נגיד קודם כל שהשיעור יהיה גם להצלחת אריאל אמינוף בן מירה. מלכה דנמה יזכה אותו לשפע, ברכה, הצלחה, נחת מכל משפחתו, פרנסה בשפע, כל אשר יעשה השכל ויצליח. וכן בעזרת השם. דברי התורה יהיו גם לעילוי נשמת שמחה בת רחל, בעזרת השם, ולהבדיל להצלחת צחי בן שמחה וג'ורג' בן לאה. מלכה דנמה יזכה אותם לשפע, ברכה והצלחה ונחת בכל אשר יעשו, ישכילו ויצליחו, אמן כן יהי רצון. אנחנו נשתדל לגעת בפרשה בכמה נקודות, וגם כמה הלכות שקשורות בפרשה מאוד מעניינות. נתחיל. וידבר אדוני אל משה למו, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. מה צריך לעשות במנורה? לעלות את הנרות. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. כל הנרות היו כלפי הנר האמצעי. והנר האמצעי היה כנגד קודש הקודשים. כלומר, כל הפתיליות מכוונות כנגד נר האמצעי, נר האמצעי כנגד קודש הקודשים. אותו דבר אומר רבי נחמן מברסלב, שהפנים של האדם זה כנגד המנורה העליונה. וכמו שיש שבעה קנים במנורה, יש לנו שבעה קנים בפנים, עיניים, שניים, אפיים, אוזניים ופה. כמה הגענו? שבעה קנים. ואני צריך, ואנחנו צריכים לקדש את כל המנורה התאורה. אם אתה מקדש את הקנים של הפנים, שומר את העיניים. קל כנשר מראות ברע. מה זה קל כנשר? איך ציפור אפה? ציפור היא עם הכנפיים, נכון? יש לה כנפיים קטנות, אז היא צריכה הרבה. אבל הנשר, מתוך שכנפיו גדולות, אז הוא נותן פעם אחת וזהו. אותו דבר, עוצם עיניו מראות ברע, ומרומים משכון מלך ביופיות, תחזן עיניך משרים. איך עוצמים את העיניים מרע? אז יש כאלה ממצמצים. זה כמו ציפור. פותח, סוגר, פותח, סוגר. הוא מציץ. הציץ ונפגע. ומה שדורשים ממך, לעצום את העיניים, וזהו. כמו הנשר, דעייה אחת וזהו. ואדם, אומר אדמור הזקן בספר התניא, שהוא שומר את מחשבתו ושומר את עיניו מראות ברע, זוכה לדברים הרבה, מה שכל המלאכים בשמיים לא מעללים את הקדוש ברוך הוא, הוא גורם יותר מכל מה שהמלאכים בשמיים מעללים את השם, בזה שהוא שומר את מחשבתו ועוצם את עיניו מראות ברע. אמר אחד האדמורים שהשעת רצון הכי גדולה שיש לאדם בעולם, זה כשיש לו איזה ראייה אסורה, הוא עוצם את עיניו מראות ברע, באותו רגע שיבקש בקשות, זה יותר מנעילה של יום כיפורים. לכן, כל רגע אדם רוצה שעת רצון, סגולה. מה סגולה? עוצם עיניו מראות ברע. אפיים זה כעס. למה? כשאדם בכעס, יוצא לו אוויר חם. לא רק כשהוא בכעס, כשהוא בתאווה. הוא נושף. זה אוויר חם. אדם מורכב מארבע יסודות. אש, רוח, מים ואפר. יסוד האש שבנו, זה קשור בכעס. כשאדם, יש אדם שיסוד האש שבו חזק מאוד, אז הוא כועס מהר, ולא רק שהוא כועס מהר, הכעס שלו גדול. אז אם הוא מצנן את עצמו, אז זה נקרא שהוא שומר את האפיים שלו. וגם מלהריח בדברים אסורים. אז אפיים זה כנגד מה? כנגד כעס, כנגד צינון תאווה. שאדם מצנן את עצמו. ברכות של בסמים. יפה. לכן יוסף היה עצמו של הנחיר. או, יוסף. ברכות של בסמים זה כביכול של נשים. שאסור להריח. נכון, נכון מאוד. ראייה ראשונה לא נקראת. נכון. לא רק שהיא לא נקראת, הוא שואל אם ראייה ראשונה נקראת. לא רק שהיא לא נקראת, אומר רבי אהרון רטה בספר טהרת קודש, שיש מלאכים מיוחדים שממונים להסב את מבטו של האדם לראות את הראייה האסורה הראשונה, וכדי להכניס אותו בניסיון, ומכאן תלוי. אם הוא עומד בזה,
אז הוא זוכה לשכר הרבה, אבל אם הוא נגרר אחר כך, אם הוא המשיך להסתכל, הראייה הראשונה לא נענש, אבל מכאן והלאה נענש. אפילו עד כדי כך בלכות ברכות, אז יש לנו ברכה שככה לא בעולמו, שמברכים אדם, רואה אדם יפה, אפילו אישה יפה, איך יכול להיות שיברך אם זה אסור? אלא מדובר על הראייה הראשונה, אחר כך כבר אסור. מה זה אוזניים? שהוא לא ישמע דיבורים אסורים. אומרת הגמרא, יתד תהיה לך על אזניך. מה זה יתד תהיה לך על אזניך? כשיוצאים למלחמה באויב, אז במחנה תמיד היה צריך יתד, שהוא יהיה לחסות את הצועה חוץ מכבודכם. אבל דורשים, יתד תהיה לך על אזניך, שאדם יהיה מוכן עם האצבע לסגור את האוזן. למה? כי זה הקדוש ברוך הוא בדיוק ברא את זה בצורה כזאת, כדי לרמוז לנו שאם אתה שומע, לסגור. ותדעו לכם, אדם שפותח את האוזניים לשמוע, אחר כך, כן, יש גם את זה של האוזן, שאופ, הוא סוגר ככה. קל, כדי שיהיה קל לסגור איתו. ויש עוד אופציה בצד הזה, אתה סוגר. ובאמת שאדם שומע לשון הרע, קשה להוציא את הארס ממנו, אחר כך הארס נדבק בו. ואז כשבאים להסביר לו צד שני, הרבה פעמים זה קשה, כי כבר הארס דבק בו. אותו דבר, יש לנו פה. מה זה פה? שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אמרו חכמנו, כל עמל האדם לפיו. כל מה שאדם עושה, כל התורה והמצוות שלו, זה רק כדי לחפר על מה שהוא חוטא עם הפה. בפה יש לנו כמה חלקי דיבור. יש לנו דברים בטלים, יש לנו דברים אסורים, יש לנו דברי רשות, יש לנו דברי מצווה. מה זה דברים אסורים? כגון, נשון הרע וכולי. דברים בטלים, סתם, מדבר, בלי טעם, בלי ריח. אומר הגאון מבינה באיגרת הגרא, שעל דברים כאלו, שהאדם מדבר דברים בטלים, מקלעים את נשמתו בכף הקלע. מה זה מקלעים את נשמתו בכף הקלע? אז ראיתי ביאור במאמרי החסידות נפלא ועצום. אומרים ככה, מראים לנשמה מראות אלוהים גדולים בעולם העליון. ואחרי שהוא רואה מראות, משהו כמו יחזקאל, רואה מראות אלוהים. ואז פתאום מורידים אותו בבת אחת לראות דברים נמוכים. וזה עושה צער גדול לנשמה, כי מי גובה פסגה כזאת, וככה כמה פעמים. זה כנגד הדברים הבטלים. הדברים הבטלים, כל דיבור ודיבור רבותי שאדם מוציא, הוא מקצר לעצמו את החיים. למה? כשאדם בא לעולם, יש לו מכסת מילים שהוא יכול לדבר בעולם. אם הוא מדבר שטויות, הוא מקצר את המכסה, ולכן החיים שלו מתקצרים. לכן כתוב כל עמל האדם לפיו. אם הוא מדבר דברי תורה, לא פסיק פומה של רבא מגרסה, לא פסיק פומה של רבי יוחנן. לדברי תורה, מעריכים ימיו ושנותיו. אני מגיע לזה. אני מגיע. זה נקרא דברים בטלים. דברים בטלים, סתם דיבורים, באלמה. יש דברי רשות. מה זה דברי רשות? אשתך אומרת לך, תביא מהסופר קוטג', אז אתה רוצה לשאול אותה 5%, 3%. אז מה? לא תדבר. תביא ככה בלי לדעת מה? זה נקרא דברי רשות. עליהם כתוב, יקצר בהם. מה זה יקצר? לא צריך עכשיו סימפונזון שלם, איזה קוטג', איזה זה. זה לא צריך עכשיו שיחה על הקוטג' הזה. הבת או אשתו של רבי מאיר, הוא העריך, אמר לא, היית צריך לקצר, וגם הבנות שפגשו את שאול המלך והעריכו איתו בשיחה כי רצו ליהנות מיופיו, אז אישה דרכה דרך אגב להעריך בדיבור, גבר לקצר. אבל אם אדם מדבר עם אשתו ומשמח אותה, פה דווקא יעריך. אם הוא יקצר, היא תרגיש שלא אכפת לו ממנה, ובגלל זה, זה יכול לפגוע בשלום בית. אז פה הוא יעריך על מנת לשמח אותה.
אבל כל דבריו של האדם יהיו מכוונים. הדיבור שלו יהיה מכוון. אומר הראש, רבנו אשר, היה תלמידו של מהר"ם מרוטנבורג, שהיה רב גדול בגרמניה, הראש אחרי זה היה רב בברצלונה. אומר רבנו אשר, הבן שלו זה הטור, רבי יעקב בעל הטורים. אומר, דע לך, הדיבור הזה, לפני שאתה מוציא אותו מהפה, אתה שולט עליו. אחרי שהוצאת אותו מהפה, הוא שולט עליך. לפני שהוצאת את הדיבור מהפה, אתה שולט על הדיבור. ברגע שהוצאת אותו, עכשיו כל הזמן צריך לתרץ את הדיבור הזה. אבל אמרת ככה וככה, אני אמרתי, לא אמרתי, לא התכוונתי, לא חשבתי, התבלבלתי, שכחתי. אבל אמרת, לא אמרת, עכשיו אתה נלחם במישהו ששולט עליך, מי זה הדיבור? כי שגגה יוצא מפי השליט, הוצאת את הדיבור, עכשיו אתה נלחם איתו, או מזכירים לך כל הזמן את הדיבור הזה, עכשיו מה תעשה עם זה? אנחנו לצערנו תקועים, רבותיי, המצב נורא בגלל טיפשויות כאלה, טיפשויות כאלו של ההוא אמר, אני אמרתי שאני לא יישב איתו. זהו, הוא כבול בלא יישב איתו. הוא אמרתי. עכשיו... כאילו כל מה שהוא אמר, הוא כן עשה. כן. עכשיו, לא רק זה, הוא רוצה להביא את ההוא שישב איתו, שהוא צריך לעבור גם על משהו שהוא אמר, שהוא אמר שהוא לא יישב עם ההוא. זה לא אכפת לו שהוא יעבור על דבריו. העיקר, אני אמרתי שאני לא יישב איתו. עכשיו, מה עם לשבת עם תומכי טרור, לשבת... הכל טוב, הכל קשה, רק אני אמרתי אני לא יישב איתו. אז עכשיו, הוא כל הזמן בבושה, אם אני אעבור על מה שאני אמרתי, מה יגידו? יגידו שסתם אמרתי. מי שולט על מי? עכשיו הוא רוצה להיכנס, אבל הדיבור שולט עליו. בטח, כי הוא כל הזמן, אני אמרתי, והדיבור הזה נהיה לו ממשלה עליו. לכן, רבותיי, אדם לעולם לא ישחרר הצערות במהירות. ההצערות, העולם הוא דינמי, דברים משתנים. ברגע שאתה נותן איזה אמרה, לעולם אני לא אעשה כך וכך. האמריקאים אומרים, never say never. לעולם אל תגיד לעולם לא. חוכמה בגויים תאמין. זה באמת משפט חכם. לעולם אל תגיד, אתה לא יודע מה יהיה מחר. לעולם אני לא אעשה את זה. מחר הוא פוגש מציאות אחרת, עולם אחר. עכשיו הוא כבול, בלעולם אני לא אעשה את זה. לכן... אדם לא ימהר להגיד לעולם לא, כי אתה לא יודע מה יהיה מחר. הוא אמר, עכשיו זה מה שרציתי להגיד, דבר מצווה ידבר הרבה. אומר רבי נחמן באמת שהאדם שופט את עצמו כל יום ויום. איך הוא שופט את עצמו? אומר שמשל כבשת הרש חוזר אצל כל אחד ואחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא מזמן לאדם מקרים, והוא פוסק בשבט פיו, כן, צריך לעשות לו ככה, כן, צריך להביא לו ככה, והוא לא יודע שהמדובר הוא עליו. למעשה, הוא ינק את זה מתורת הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב אמר שכל דבר שאתה רואה בחיים, זה בשביל שהשם מדבר איתך. הבעל שם טוב תורתו היא כזאת, אם אתה נביא, השם ידבר איתך, ידבר איתך. אתה לא נביא, הוא גם ידבר איתך. באיזה צורה? הלכת החוצה, פגשת את ההוא. למה פגשת את ההוא? כמה עולמות, אומר הבעל שם טוב, התהפכו כדי שתפגוש את ההוא. אתם יודעים מה זה שאתה פוגש איזה מישהו? פעם חשבתי על זה. זה אתה בדיוק באת לצאת מהבית, אשתך אמרה לך איזה משהו. רגע חכה, הוא בא לצאת, בדיוק הבן אמר לו, אבא רגע וזה. וכדי שאתה בדיוק תפגוש אותו ברחוב, אתם יודעים כמה תזמונים צריך בשביל זה? וכל זה הקדוש ברוך הוא עשה כדי שתפגוש אותו. למה השם עשה שאני אפגוש אותו? יש פה לימוד. מה הלימוד? תחקור. לכן כתוב, השאלה הראשונה ששואלים את האדם בעולם העליון, נסעת ונתת באמונה. מה זה נסעת ונתת? פגשת מישהו, מכרת לו אמונה? לקחת ממנו אמונה? האם כשאתה פוגש מישהו, אתה לוקח ממנו ונותן לו אמונה? אז הפה של האדם פוסק את דינו, מה יהיה איתו? לכן גם מזה צריך להיזהר. לא רק זה... גם אנשים אחרים שיעשו,
אז הוא דן אותם, בעצם הוא דן את עצמו. הוא דן את עצמו. לא רק זה... זה לא מסחר, כוונה במסחר? מה זה? זה לא כוונה במסחר? מה זה כוונה במסחר? אמונה... כן, אתה צודק. הפשט... הפשט זה מה שאיתן אומר, נסעת ונתת באמונה, זה אדם כשהוא עושה מקח וממך, צריך לעשות באמונה שלא יעשה הונאה, לא הונאת ממון, לא הונאת דברים, בטח שלא גזל ובטח שלא משקולות לא נכונים, ואפילו להשרות בביתו, להשאיר בבית שלו משקולות לא נכונים גם אסור. צ'ק, מישהו נתן לך צ'ק, ואתה, הוא פרה לך את זה במזומן, הצ'ק נמצא אצלך בבית, הוא אמר תקרא את הצ'ק, השארת אותו בבית, לא קראת את הצ'ק, זה עובר על מוזני צדק, שלא יהיה לאדם בבית משקל לא טוב. למה? אתה יכול, אחרי כמה זמן, לתבוע ממנו את הצ'ק, והוא נתן לך מזומן. אתה צריך מיד ללכת לקרוא את הצ'ק, וכל רגע ורגע שלא קראת את הצ'ק, אתה עובר על הלב הזה. לכן צריך להיזהר מזה. אבל בדרש, נסעת ונתת באמונה, זה הכוונה באמת בדברי תורה. עוד משהו, הדיבור של האדם מסגיר אותו. לכן, אדם ייזהר, במיוחד שהוא מדבר עם בעלי שכל, אנשים קולטים אותך דרך הדיבור. למה יוסף דעת, יוסף מכאוב. והאדם החכם הוא קולט את האדם השני בדיבור שלו. לכן, ככל שאתה מדבר יותר, אתה חושף את עצמך יותר. אמרתי כמה וכמה פעמים, שלמה המלך, ילד בן 12, כשהוא עשה את משפט שלמה, מתי אומר המלבים, המלבים הקדוש, מתי שלמה הכריע את משפט שלמה המפורסם, שכולם התלהבו ממנו עם השתי נשים, מכירים, אני אגיד בקצרה, שתי נשים באו, אחת, הבן שלה, לא עליכם, לא עלינו, מת, אחד הוא חי, זאתי שמת בנה, מה עשתה? לקחה את בנה המת, שמה תחת חק החברתה, לקחה את בנה החי, ואז היא אומרת שזה בנה החי, והיא קמה בבוקר, היא מזהה, זה לא הבן שלה, הולכים לשלמה המלך, מה אומרים לו? שלמה, זאת טוענת את הטענה, וזאת... מתי שלמה הכריע את המשפט? תוך 10 שניות פחות או יותר. מה את אומרת, גברת? היא אומרת, בני החי ובנה המת. מה את אומרת, גברת? בנה המת ובני החי. נגמר המשפט אצל שלמה. איך גמרת את המשפט? האדם מקדים את מה שחשוב לו. מה זאת היא אמרה? בני החי, בנה המת. מה השנייה אמרה? בנה המת, בני החי. מה חשוב לה? שבנה המת, שגם בנה ימות. פה שלמה הכריע כבר את המשפט. אבל אתה לא יכול למכור את זה לעם. מה, ניתחת על פי צורת הדיבור? אז הוא אמר, איך אני אוכיח לעם? תביאו חרב, נחתוך, ואז היית צועקת. זה כבר כולם מבינים. למה זאת צועקת? מה אומרת? לא, תחתכו. חצי חצי. מה חצי חצי? חצי חצי מה? שיחתכו את הבן שלך? אז כולם, זה כבר כולם מבינים. אבל שלמה אומר המלבים, הוא הכריע כבר בטענות. כי האדם החכם בדיבור של השני הוא כבר מזהה את כולו. לכן האדם ייזהר. כשאתה מדבר אתה חושף את עצמך. הגמרא אומרת, אם אתה רוצה לדעת מה קורה בבית של בן אדם, הילדים. הילדים, אתה שומע את הילדים מדברים, למה הם מדברים בנושא הזה? זה מה שהולך בבית. פעם אחת פגשתי ילדים של איזה מישהו עשיר, מה הם מדברים? על פטנטים, איך לעשות את ה... איך לעשות העגלה, הם חשבו על... עוד לפני שהמציאו את העגלות הגדולות, הם חשבו על זה. הוא עשו העגלה גדולה, כשאדם שם קצת מוצרים, זה נראה שהוא לא לקח הרבה מוצרים, אז עושים הרבה מוצרים, ואז הוא יקנה הרבה פטנט, לעשות עגלה גדולה במקום עגלה קטנה, עגלה קטנה צ'יק צ'ק מתמלאת, אתה חושב שקנית מלא. העגלה גדולה, כמה שאתה שם, זה נראה שלא קנית, אתה מעמיס עוד, ככה הם חושב. ישר אמרתי, מה, למה הם מדברים את השיחה הזאת? זה מה שבבית כל היום, פטנטים, כסף, איך עושים עוד פטנט, עוד כסף, זה מה שהולך בבית. אבל אם תפגוש בני תורה, אז ישר, רווה, אביי, זה מה שהשיח בבית. מה שהילדים מדברים, זה מה שהולך בבית. אז הגמרא אומרת, איך תדע מה הולך? הילדים הם המרגלים הקטנים, יספרו לך מה הולך בבית, דרך הילדים אתה קולה. לכן, האדם... מסגיר את עצמו בדיבור, בנושאי הדיבור שלו. שלמה המלך גם פעם אחת דן אנשים, והוא סיפר להם סיפור, אני מקצר כדי שנוכל להתקדם גם בפרשה, ואז הוא אמר לכל אחד, איך אתה דן? ומי שדן את הרשע בסיפור לזכות, אותו הרשיע.
אומר, למה המשיכה שלך הייתה לדון את הרשע בסיפור לקו זכות? כי בפנימיות, בפסיכולוגיה, הוא מגן על עצמו. הרשע, הוא מתחבר לרשע. כשאני מספר עכשיו סיפור לבן אדם, והוא עץ לדון את ההוא, הרשע, לא צדיק, בן אדם רגיל צריך לדון לעולם, אדם צריך לדון לקו זכות כל אדם. אבל אדם שרגיל להרשיע, כתוב שדנים אותו לחובה גם כשהוא עושה מעשה טוב. עד כדי כך שאומר הרמב״ם שהאפיקורסים והמינים אין מקבלים אותם בתשובתם. ומה? בא האפיקורס לגבי, אומר לו, אדוני הגבי, חזרתי בתשובה, קבל אותי, אני רוצה להגיד קצת דברי תורה פה וזה. לא, לא נותנו להגיד דברי תורה. למה? אנחנו לא מאמינים להם. ואנחנו אומרים שהם רוצים דרך התורה לצוד נפשות לאפיקורסות. זה רמב״ם מפורש. יקשו על הרמב״ם, יש שוט הרמב״ם. יקשו, הרמב״ם, אתה סותר את עצמך. בהלכות תשובה הוא כותב שמי שחוזר בתשובה, מקבלים את תשובתו. אפילו מינים ואפיקורסים. איך אתה אמרת שלא מקבלים אותם? אתה סותר את עצמך. מזל ששאלו את הרמב״ם עוד בחייו את השאלה הזאת. זה קושיה במשנה תורה. כי אם זה היה אחרי פטירתו, אז הוא עונה. הוא אומר, מה שאמרתי לא מקבלים, זה אנחנו, בני האדם, לא מאמינים לו יותר. אבל יודע את העלומות, אם באמת הוא עשה תשובה, יקבל אותו. אבל אנחנו כבר לא נקבל אותו, למה כל בעיה לא ישובון, לא ידעון אורחות חיים. בפשט זה אישה זרה, משלי, בדרש, רש"י מביא את הדרש, זה אפיקורסות. לא ישובון, לא ידעון אורחות חיים. ברגע שנדבקים בזה, לא עוזבים את זה. ויש סיפורים, רבותיי, של כאלה אפיקורסים שאמרו, אני רוצה להיכנס לישיבה, והתמין בגמרה, התמין דפים של אפיקורסות, ואחרי זה הבחור ישיבה פותח, רואה דף של אפיקורסות בגמרה. שמה? לפני יודע תעלומות גלוי, אבל במפורסמות אין לנו כאלה. אין לנו כאלה. אפיקורס אני מדבר. היה אחד האפיקורסים, התלמיד של, הוא היה בישיבה ונהיה אפיקורס. אז התלמיד שלו היה אפיקורס ככה טוב. אמר לרב שלו במרכאות, הרבי שלו, אמר לו, אני רוצה ללכת לשמוע בישיבה איזה שיעור, ככה לשמוע את הצד השני. אמר לו, אני מתחנן, בבקשה, שאל תעשה את זה. אמר לו, למה? אתה כל הזמן מדבר שהכל חליל השטויות והכל זה. למה אתה, אני בעד לשמוע גם וגם, אני רוצה לשמוע אותם גם. לא, לא, אל תעשה את זה. אומר לו, למה? אומר, תקשיב, אתה עוד לא היית בישיבה, לא שמעת את המשגיח, משגיח שאומר דברי תורה. אתה יכול ליהנות מהחיים. אומר לו, אני כבר, הוא לא נהנה מהחיים, למה כל פעם עושה עבירה, קופץ לו הדרשה של המשגיח, קופץ לו הדרשה של הזה, הוא לא נהנה, אומר, אתה יכול ליהנות, כל עוד לא שמעת, אתה תהנה מהחיים. כלומר, יודע את ריבונו, הוא מתכוון למרוד בו. יותר קשה לאדם לחזור בשאלה, יותר מאשר לחזור בתשובה. או. הרבה יותר קשה, כי כל הזמן יש לו את המצפון שמשחק כל הזמן, ובמיוחד שהוא מתחיל כבר להתבגר, הוא תמיד יהיה בהירור, אולי עשיתי טעות. על זה אמרו חז"ל, רשעים מלאים חרטות. יש כאלה שדרשו חרטות, רשעים מלאים חרטות. אז וזה באמת הרעיון. האדם הוא בורח מלהתמודד עם השאלה למה אני כאן. לכן, אומר רבי נחמן, לקדש את השבע הקנים, ועל ידי שהוא מקדש את שבע הקנים של הפנים, הוא זוכה שיעירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון. מה זה ויעש כן אהרון? רש"י מביא את ספרי. להגיד שפחו של אהרון שלא שינה. אהרון, אנחנו מדברים על אהרון הכהן. אהרון הכהן הוא נביא דרך אגב. הוא היה נביא עוד לפני משה רבנו. איך אנחנו יודעים? כי השם אומר למשה, אהרון אחיך יצא לקראתך. מאיפה אהרון ידע? אלא השם מתגלה לאהרון במצרים ואומר, צא לקראת אחיך, הוא בא לגאול את ישראל. אז הוא נביא. שלח ביד תשלח. מי שאתה רגיל לשלוח מי? אהרון, כהן נביא. אהרון, שהוא נביא, כהן גדול, טהור לב, הכל, מה השבח הוא לא שינה. אתה בא,
אתה יודע, הרבי מלובביץ' הוא היה מניח תפילין בדיוק כמו שכתוב בהלכה, לא שינה. אתה יודע, הרב עובדיה יוסף היה שם ציצית כמו שכתוב בהלכה, הוא לא שינה. לא הבין. תגיד לי, איזה שבר זה? אתה לוקח אחד גדול כמו אהרון, אתה אומר, הוא עשה בדיוק מה שציווה ממנו הקדוש ברוך הוא. מה ציפינו, שאהרון ישנה? אלא רבותיי, יש פה שבח עצום פנימי לאהרון. מספרים על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב שהיה עושה מצוות בהתלהבות. ראיתי סיפור עליו, שאתם יודעים, אחרי כל הרגל, כל השבעה ימים לא מניחים תפילין. אז כשהיה נגמר הרגל, במוצאי הרגל הוא היה נשאר ער כל הלילה, מההתרגשות להניח תפילין, הוא מתגעגע לתפילין. איך שהיה מגיע הזמן של תפילין, אז ראיתי סיפור שהוא שבר את הויטרינה והוציא את התפילין, מרוב שהוא כל כך... והיה מתרגש מאוד. פעם ראה יהודי שנפל לו התפילין, הרים את התפילין ונשק. מה עושה כל יהודי? הרים ונשק. אמר ריבונו של עולם, תראה, בתפילין שלנו כתוב שמה ישראל אדוני, אלוהינו אדוני אחד. אנחנו רק רואים השם חלילה על הרצפה, מרימים, מנשקים. בתפילין שלך כתוב מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. התפילין שלנו, עם ישראל, על הרצפה, תרים את התפילין, תנשק אותנו. כל דבר הוא היה מוצא את השבח לבורא עולם. רואה מישהו אוכל בתשעה באב. יהודי, שכחת בטח שם תשעה באב. אני יודע שזה תשעה באב. משהו כמו, אני רוצה להגיד את השם. אני יודע שם תשעה באב. אומר לו, אתה בטח חולה, בריא כמו שור. אומר לו, בטח יש לך איזה היתר או משהו. שום היתרים, אוכל. מסתכל ברור עולם, תראה איזה בנים יש לך, הוא לא מסוגל לשקר. הוא לא מסוגל לשקר. כל דבר היה מוציא את ה... הוא הלך ערב פסח, דופק בבית של יהודי. יש לך חמץ להביא לי? רבנו, אין שום חמץ, נגמר, זמן ביור חמץ עבר. שולף לך כך, כמה שאתה רוצה, תן לי. אין, רבנו, אין. שולף לך, מוציא לו ככה רובלים. רבנו, תעזוב, אין לי. עובר לבית הבא, אין. עובר לבית הבא, אין. הולך, אחרי זה דופק אצל בית של גוי, היה איסור אלכוהול שם ברוסיה. יש לך להביא איזה קצת וודקה וזה? לא, אין, מה פתאום? שולף לו, בוא כנס, בוא, ואנוכי פיניתי, בוא ברוך השם, ואנוכי פיניתי את הבית, ואת הגמל, תביא את הגמלים, שתי, וגם גמליך אשקה, ועובר לבית הבא, אותו סיפור, דופק, יש לך אלכוהול, מה פתאום, אסור, אסור, בוא, רובלים, פותח, הנה כך, אמר ריבונו של עולם, תראה, פה יש משטר, ברוסיה, משטר כזה חזק נגד אלכוהול, סכנות וזה, ואנשים בשביל כסף מחביאים. עם ישראל, אין משטר, משה רבנו אמר לפני אלפי שנים, אף אחד לא אוכף את זה, אין פה משטר, אין פה כלום, אני מציע כסף, אף אחד אין לו חמץ להבין לי. תראה מה זה עמך ישראל. אז רבי לוי יצחק הזה, הוא היה מקדש, הוא היה עושה קידוש. ויחולו השמיים והארץ בכל צבעם. מתרגש בעבודת השם. כשהוא מתרגש, מה קורה? נשפך היין. טוב, עוד פעם, ממלאים את הכוס. ויחולו השמיים והארץ. היה כולו בוער בעבודת השם, מתלהב. נשפך היין. בסוף, אשתו, טוב, מישהו אחר שיקדש, כמה? כל פעם הוא שופך את היין. אתם יודעים שהרבי הרייץ, זה חמיב של הרבי מלובביץ', שהוא אמר, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא אמר שכשהוא ייפטר, הוא לא ייכנס לגן עדן, עד שהשם לא יביא את משיח. טוב, הוא נפטר והשם לא יביא את משיח. מה קרה? אז הרייץ גילה את הסוד, אלה הרייות יודעים לגלות סודות כאלה. אז הוא אמר, כשהוא הגיע לעולם העליון, באמת הוא לא הסכים להיכנס לגן עדן. אמר... ריבונו של עולם, עד שאתה לא מביא את משיח, אני לא נכנס לגן עדן. אמר, ריבונו של עולם, בוא נעשה לו איזה תרגיל. עשו בגן עדן, ארגנו קדיש. מישהו אמר איזה דבר הלכה, או איזה הלכה יפה, רבי חנניה בן הקשיא אומר. טוב, ואז אמרו קדיש. הגיע
להגיד, אמן יש אמר אבא. רבי למצחק שומע את זה, ישר קפץ בפנים. אמן יש אמר אבא, מבורך, לא, לא. ענה בהתלהבות. בא לצאת, אומרים לו, אין יציאה, זהו. לקדו אותו בגן עדן, אין יציאה. אז הרייץ אמר, אותי לא יקנו באמן יש אמר אבא. אבל הבעיה שגם הוא נפטר ועוד לא הגיע משיח, אני לא יודע במה אותו קנו. אבל רבי למצחק ברדיצ'ב, הוא היה כל כולו בהתלהבות בוער לקדוש ברוך הוא. אז אומרים, אהרון הכהן, שהיה בהתלהבות הרבה יותר מרבי למצחק ברדיצ'ב, ובכל זאת לעולם לא שפך את השמן. אהרון, אתם יודעים, אחד כמו אהרון, הוא אמור להתרגש, לשפוך את השמן. לא שפך את השמן, מלמד שלא שינה ויעסקן, עם כל ההתלהבות שהייתה לו, הצליח לדייק בלשים את השמן, הדלקת הנרות וכו'. הוא בא בסוף של כל הקרבות של כל הנשיאים. כן. זאת אומרת, כל פעם שזה הקריב, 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 הוא לא דיבר כלום. כאילו, כל המקריבים, מה אני לא מקריב? אמר בורא עולם, להם זה לשעה, לך זה לדורות. מה זה לדורות? בית המקדש, וכשאין בית המקדש, זה המנורה שאנחנו מדליקים בחנוכה. חנוכיה. אמר, אתה תזכה לדורות, הם זכו רק לשעה. לכן, אהרון הכהן, דרך אגב, להדליק את הנרות כשר בזר. להטיב את הנרות זה רק מי? רק כהן. בליקוטי שיחות אומר חידוש נפלא. אומר להדליק כשרה בזר. כל אחד יכול להדליק את הנשמה של יהודי. איזה מילה שהוא אמר, איזה משהו. אבל להטיב את הנשמה, נר אדוני נשמת אדם חופץ כל חדרי בטן, להטיב את הנשמה צריך אוהב שלום ורודף שלום. מישהו שהוא רוצה בטובתו של השני. הוא יכול להטיב את הנרות. אבל בן ישחי אומרים, אני חושב שבן ישחי שהוא טוען שם כאילו, שכולם מגיעים לגן עדן ביום שישי שבת. בבן ישחי אני חושב. תלוי, לא, הוא אומר כזה דבר. מי ששמר שבת, מכבים לו את גיהנום בשבת. מי ששמר רק שבת. מי ששמר שבת, מכבים לו את גיהנום בשבת. טוב. מישהו שאמר, נגיד אדם היה שומר שבת, אבל עדיין יש לו יותר עבירות מאשר זכויות והוא הלך לגיהנום. בשבת מחבים לו את גיהנום, לא עובד בשבילו גיהנום. אבל הוא עושה איתם קבלת שבת, הוא שומר בגן עדן? זה לא ראיתי. טוב. איפה יתרו? יתרו רוצה לעזוב. ואמר משה ליתרו, והיה כי תלך עמנו, והיה טוב ההוא אשר יטיב השם עמנו, והטבנו לך. אבל יתרו חזר. למה הוא חזר? אומרים חזר, הוא רצה לגייר את בני ארצו. לכן הוא חזר. יש לנו ספר תורה, חומש, שלם בפני עצמו בפרשה שלנו. בעליית שישי, אני כבר מספר לכם. ויהי בן צוהר אהרון, ויאמר משה, קומה השם ויפוץ אויביך וינוסו מסרניך מפניך. זה ספר בפני עצמו, רבותיי. יש שיטה שמחלקת לשבעה חומשים. בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, עד ויהי בן צוהר אהרון, ואחרי ויהי בן צוהר אהרון, כמה הגענו? יש לנו שבעה. בראשית, שמות ויקרא, במדבר עד ויהי בן צוהר אהרון, ויהי בן צוהר אהרון, אחר כך זה ספר אחר, וספר דברים. מובן? עוד פעם, בראשית, שמות ויקרא במדבר, אחרי זה ויהי בן צוהר אהרון. מה זה המשך? ההמשך. עד הסוף? זה שישי, עד הסוף, ודברים. יפה מאוד. בתהילים זה אפור, חמש ספרים, לא? כן. שאלו את הרוגוצ'ובר, שאלה חזקה. כל הספרים מתחילים בחיובי, נכון? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, חיובי. ואלה שמות בני ישראל, ויקרא אל משה, ובמדבר עוד הפעם שהוא פוקד אותם וכו' לסופר. הכל מתחיל בחיובי. אחרי ויהי בן צוהר אהרון זה מתחיל בשלילי. ויהי העם כמתלוננים. אם ככה, איך פותחים בדבר לא טוב ספר שישי? אמר הרוגוצ'ובר, זו שאלה חזקה, תשאלו את זה את הרבי מלובביץ'. הלכו לרבי. הרבי אמר,
ששישי זה כנגד יסוד, וכל העניין של יסוד זה המשכה מלמעלה למטה, ולכן זה מדבר על הנמוך ביותר, ויהי עם כמתעוננים הכי נמוכים, כי היסוד כל עניינו השפעה ללמטה ולהמשיך אותו למעלה. זה מה שהוא ענה, תשובה יפה. טוב, בואו נגיע לסוף הפרשה, הערכנו המון בתחילת הפרשה, ציפיתי שזה יהיה פחות, אבל הכל לטובה. אז אנחנו רואים בסוף הפרשה מה היה לנו, היה לנו כזה דבר. ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. מה הם דיברו? אז אלדד ומידד התנבאו במחנה שמשה רבנו מת ויהושע מכניס את ישראל לארץ. אז היא אמרה, שהיא שמעה ציפורה, אמרה, אוי ואבוי, מסכנות הנשים שלהם. אז מרים שומעת אותה, גיסתה, אומרת לה, למה מסכנות הנשים שלהם? אומרת, מה, אם אלדד ומידד נביאים, אז עכשיו הם יפרשו מהאנשים שלהם, אז מסכנות הנשים שלהם יהיו כמו עגונות. מי אמר לך שנביא צריך לפרוש מאשתו? מה, לא ככה? מה, משה, הוא פרש ממני. איך משה עושה כזה דבר? אני לא נביאה? ואני לא פרשתי מבעלי. אהרון, אתה נביא? כן, פרשת מאשתך? לא. ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח. מה זה? איך הוא ככה פורש מאשתו? למה להכניס כושית? עוד שבח למשה רבנו. אשתו כזאת יפה, היא עומדת בתוך עשרה, היא בולטת כמו כושי בתוך, נגיד כושי בתוך תשעה לבנים. ישר רואים את השחור, נכון? הוא בולט. כי הצבע שלו שונה. זאת היא כל כך יפה, תשים אותה בתוך תשעה, כולם רואים אותה. מאחת כזאת הוא פרש, משה רבנו, להגיד את שבחו. וגם כושית נגד עין הרע וכו'. קיצור, אז הם מתחילים לדבר. למה משה רבנו פרש מאשתו? אז, והם משווים את עצמם למשה רבנו. ואז השם נגלה עליהם. הלא גם בנו דיבר השם. הלא גם בנו דיבר השם. השם נגלה עליהם. אומרים חזל בזמן תשמיש. והם צעקו, מים, מים, מים. דווקא כזה. יוצאים החוצה, הענן מחכה בחוץ. למה לא ירתם לדבר בעבדי ומשה עבדי? לא כן משה עבדי, בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו. עד כדי כך שאחד מעיקרי האמונה זה שמשה אדון לכל הנביאים. ומי שמשווה את משה רבנו לנביא אחר, מי שאומר משה ויחזקאל זה אותו דבר, אומר הרמב״ם נקרא כופר. למה? שאלו למה, אז מה? אז מה הוא אמר משה ויחזקאל אותו דבר, למה כופר? מה כל דבר כופר, כל דבר כופר, כופר, כל דבר, מה? תשובה פשוטה, כי תורת משה היא לא נתונה לשינוי. למה אנחנו לא נכשלנו בישו עם אח שמו ולא במוחמד עם אח שמו? למה לא נכשלנו בהם? כי יש לנו כלל ברזל, משה הוא אדון לכל הנביאים. עכשיו כל נביא שיקום יגיד לא יש לי תורה חדשה, הוא לא יכול לסתור דברי משה, כי משה הוא אדון לכל הנביאים. בגלל הכלל הזה ניצלנו מכל התורות השקריות. אבל אם אתה תגיד משה ונביא אחר שווים, אז נביא אחר יכול להסתור את דברי משה, להוסיף דברים חדשים או לשנות. אז שואל החפץ חיים, רגע, אז מה, מרים ואהרון הם אפיקורסים חס ושלום? החפץ חיים שואל את השאלה הזאת, למה? הם אמרו את זה מטוב, לא משאלה. אבל הם ישבו את עצמם למשה. אם היום אומרים את זה אחרי שהקדוש ברוך הוא, זה היה בעיה. עונה החפץ חיים מאז שמשה בא, מאז להבדיל, שהשם נגלה. ואמר לא כן עבדי משה, מעכשיו מי שישווה את משה לאחר זה נקרא כבר אפיקורס. מפה אומרים חזל, ומה מרים שרוצה בטובתו של משה ומדברת מאהבה למשה, ככה נענשה. מה זה מישהו שרוצה להרע על השני, לפגוע בשני, מדבר על מנת לפגוע לשון הרע, ואומר הזוהר הקדוש, ארבע נכנסים לגיהנום ולא יוצאים, אחד הבעל אשת איש, שניים המחנה שם לחברו, שלוש המוציא שם רע. המוציא שם רע. והרביעי, המספר לשון הרע. לא, המלבין פני חברו ברבים, המכנה שם לחברו, המספר לשון הרע, המספר זה בעל לשון הרע, והבעל אשת איש. ומחשבות. אז צריך להיזהר. ממחשבות, כאילו... מה זה בעל לשון הרע? מדבר כל הזמן לשון הרע. מחשבות זה לא.
בעל לשון הרע. נדמיין דברים, אמרו לי שזה גם כן. אסור, ברור. נדמיין כאילו, כן, כן. כמו לפנטז, דברים כאלה, זה גם נכון, נכון. זה לא אומר שאין לו חלק בעולם הבא. לא. הרב דיבר על משנה עם חלק בעולם הבא. לא, למשל סתם דוגמה, אתה מפנטז, זה סתם דוגמה על אשתו של איזה חבר. זה אסור, זה אסור. זה כמו שאתה הולך עם אשם לסגור. כן, זה אסור, אבל זה לא מארבעה אלו. עכשיו, המספר לשון הרע זה אדם שרגיל לספר לשון הרע. מוציא דיבה זה שקר. שימו לב, לשון הרע זה אמת, הוא אומר משהו אמיתי, אבל זה לשון הרע כי זה אמיתי. מוציא דיבה הוא משקר כבר, זו דרגה יותר חמורה. אבק לשון הרע, הלשון הרע מסתתר כאילו מאחורי האבק. מה אתה אומר אלינו? זה, ויש עוד דוגמה. הגמרא בירושלמי מביאה דוגמה. שפעם אחת לא הגיע איזה פועל לעבודה. הירושלמי מביא דוגמה. והבוס לא שם לב. אז אחד העובדים כאב לו שהבוס לא שם לב שהעובד ההוא לא הגיע. אז הוא אומר, נגיד קוראים לו ראובן. אז הוא אומר ליד הבוס, מה קרה עם ראובן? אולי הוא חולה? בוא נלך לבקר אותו, נראה שהכל בסדר איתו, אבל המטרה שהבוס תשים לב שרובן לא הגיע היום לעבודה. זה גם בדעת הבריאות זה. נכון, לכן אומרת הגמרא, זה בירושלמי, זה אבק לשון הרע. הוא מסתיר את הלשון הרע שלו מאחורי אבק. יש לו בפנים כוונות רעות, והוא מלביש את זה כאילו בכוונות יפות. בקיצור, להיזהר מהדברים האלו, ולהתרחק מהם כמו מאש. בסוף הפרשה, ויצעק משה אל השם לאמור, אל נא רפא נא לה. אומר הרמה, רבנו משה מאיסטרליש, אומר דבר נפלא. דע לך שמתפלל על חולה, בניגוד למה שאנשים חושבים. כשהוא לא נמצא, מזכיר את שמו ושם אמו. כשהוא לא נמצא. וכשהוא נמצא, הוא לא צריך להגיד, השם המבורך ירפא אותך, או תזכה לרפואה, או תזכה לברכה. מאיפה לומדים? ממשה. הוא לא אמר, ריבונו של עולם, תרפא את מרים, בת יוכבת. הוא לא אמר ככה. אין, הרפא נא לה. למה? כי הייתה לידו. אז אם האדם לידך, אתה לא צריך להגיד שמו ושם אמא שלו וכו'. אבל אם הוא לא נמצא, אז אומרים. מה מזכירים? שם אמא או אבא? אומר הבן איש, אם אתה מעלה אותו לתורה זה כבוד, תזכיר אבא. כבוד זה אבא. אם אתה רוצה להתפלל על רפואה, או לברך, תגיד אמא. למה? אבון ביטול תורה הוא כל כך חמור שזה קטגור הכי גדול. עכשיו אם תגיד את אבא שלו, בטוח יש ביטול תורה. אז יהיה קטגוריה. אתה רוצה עכשיו להתפלל על רפואה, אתה רק עושה לו קטגור. תזכיר אמא. אמא תמיד אין ביטול תורה. ככה לא יהיה לו קטגור בברכה. ככה בן איש חי אומר. לכן כשמברכים לרפואה וכולי, להזכיר אמא, לא אבא, כדי שלא יהיה אבון ביטול תורה. שיפגע. בעזרת השם, כל עם ישראל חיכו למרים עד שמרים התרפאה ואכלה לחזור למחנה. למה? כי מרים חיכתה למשה לראות מה יעלה בגורלו שהוא היה בטבע. אמר השם, חיכית למשה, כל עם ישראל יחכה לך, כי משה שקול כנגד כל עם ישראל. אמר רבי עקיבא, פעם רבי עקיבא ראה את התלמידים מתנמנמים. ברוך השם פה לא מתנמנמים. ראה אותם ככה, זה ככה, זה מנמנם, זה בפלורוסן. אמר, אני צריך להעיר אותם. אמר, פעם אחת אישה ילדה 60 ריבו, 600 אלף. כולם, וואה, מה זה הרב הוא אישה? איזה אישה? מי ילדה? 600 אלף. אמר, זו יוכבת שילדה את משה ששקול כנגד 60 ריבו. משה שקול כנגד כל עם ישראל, אמא שלו שילדה אותו היא כאילו ילדה 600 אלף. אומר הרשב"א בברכות בסיפור עם עוג מלך הבשן, לכן חז"ל לפעמים מדברים בכל מיני סיפורים כאלה, אגדות חז"ל ככה, שש עומק נסתר, לגרות את התלמידים, להעיר אותם. אז אותו דבר, מרים חיכית למשה, הוא שקול כנגד כל עם ישראל, כל עם ישראל יחכה בשבילך. אנחנו בינינו מחכים למשיח כל עם ישראל. כמה עוד יכול להתעכב בינינו? כל עם ישראל מחכה לו, כמה? גם פה שבעה ימים חיכו למרים. אנחנו כמה אלפי שנים מחכים. אז בוא נסכם, שהוא יראה את זה שאנחנו מחכים ובצער, ויבוא במהרה בימינו לגאלנו, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן הקשיא אומר, צה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.
ככה רבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.